הקברים שעברו את המקור עם בן גורן. בוקר טוב לכם מאזינים יקרים, ואתם שוב כאן איתנו לעוד פינה של ויקומו הגזרים. מפיק השידור שלנו איתמר נוימן, על העריכה המוזיקלית והגישה עבדכם הנאמן בן גורן, ואיתי באולפן כבר הכתבת הכי יפה ברדיו תמר אבלס. די, תודה, בוקר טוב, מה שלומך בנו? בסדר, מצוין, מצוין. אז הולכת להיות לנו תוכנית נפלאה וסופר מעניינת, הקאברים שעברו את המקור. נעלה לשידור את הזמר, כותב והמלחין יונתן קופרק. נדבר על קאברים שעברו את המקור גם בארץ, גם מעבר לים, ונגלה האם אתם באמת יודעים מי עומד מאחורי אחד השירים הכי מוכרים שיש. אוקיי, נגלה את זה בהמשך. לפחות בדורנו, כן. אז יש למה לצפות, בוא נצא לדרך ונפתח עם שיר מיוחד מאוד, שיר שכולנו מכירים, אבל לא בטוח שכולנו יודעים מי שר אותו במקור. זה שיר שהוא בוצע בעברית, אבל הגרסה המקורית היא בעצם באנגלית, והיא נכתבה לפני משהו כמו 30 שנה, על ידי בוב דילן. בוב דילן, אוקיי, אז יש לו הרבה שירים שתורגמו. זה נכון, זה נכון, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אוקיי. האם את יודעת שאביב גפן, גשם כבד עומד ליפול, זה בעצם של בוב דילן? זה לא של אביב? Hard Rains Are Gonna Fall, yes. יו, נכון. בואו נצא לדרך, תענו חברים. גם אתם מומחים לקאברים? אנדמן בר, במה פתוחה בכל יום שני. אנדמן בר, עצמאות 8, יהוד. אתם מאזינים לתוכנית הכוורת, בכל יום ראשון בשעה 10 ברדיו קול אחר. להאזין לרדיו אחרת. תודה שחזרתם אלינו לכוורת, אתם מאזינים לפינתנו ויקומו הגזרים. מפיק השידור שלנו איתמר נוימן כאמור, אני בן גורן, ושוב איתי, תמר, מה קורה? אני בסדר, נהניתי מאוד מהשיר הקודם, גם שמעתי כזה בסוף את יונתן גפן, שאני מאוד אוהבת, שגם הוא נראה לי אגב תרגם המון שירים של דילן. נכון, והוא לא היחידי, לא רק משפחת גפן. שלומי שבן, מותק את אצלי בראש? נכון, baby I'm in your mind, משהו כזה, לא? Mama you've been on my mind. ידעתי, ידעתי. כן. מעבר לזה יש לנו את רמי קליינשטיין עם Forever Young. די, Forever Young, די. צעיר לנצח. יס, יס, כן. וואי, שברת לי עכשיו את המוסכמות בערך, כן? כן, אז בוב דילן בהחלט בחור פורה שעומד מאחורי המון המון יצירות מופלאות, וכמו שאת רואה, הוא חתיכת מקור השראה לאומנים כאן בארץ. לגמרי. ולא רק בארץ. גם ג'ף בקלי, אחד הקולות הייחודיים ביותר שאני באופן אישי מכיר ושמעתי, הקליט לא מעט קאברים, חלק ניכר מהם של בוב דילן. בוא נשמע אותו מדבר על מה זה בעצם לבצע קאבר. בוא נראה מה יש לו להגיד. Now what are you doing? You're shaping sound in order to fit a feeling. And to make sure that that's a good vehicle for that feeling. Words are accurately emotional, emotionally accurate. Shaping sound in order to fit a feeling. וכבר ברגע אנחנו יכולים לשמוע את הפתיח של עוד קאבר של בקלי. שיר מקסים שמנוגן כל שתיים בלילה, כל שתיים בלילה במוצאי שבת. אל תגידי את התחנה. אסור לי, אסור לי. אנחנו ברדיו כל אחר. כן, אנחנו ברדיו כל אחר הוא משמע. בכל מקרה, כן, בקלי אומר שבעצם אתה מבצע קאבר, אתה לוקח טקסט שהוא לא שלך, שהוא נכתב פרי ליבו ודמיונו ורגשותיו של בן אדם אחר, ואתה מעצב את המוזיקה ואת כל מה שמסביב כדי שיתאים לרגע שלך, שזה משהו שאני בתור אומן מאוד מזדהה איתו. והנה הוא עושה את זה פה ללאונרד כהן האגדי, שאי אפשר לקחת ממנו את השיר הזה, אבל התוצאות מדברות בעד עצמם מבחינת שיעורי ההזנה. אני חושב שג'ף בקלי כבר עקף אותו. אני חושבת שזה ביצוע הרבה יותר, כאילו הוא מרגיש הרבה יותר של בקלי מאשר של ליאונרד. כן, אז בואו נאזין. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you?
goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. מדהים, מדהים. באמת קול עדין, דק, יוצא דופן. אז יש קברים שבאמת מתעלים על המקור, ועם כל הכבוד העצום שיש לי ללאונרד כהן, לטעמי הביצוע הזה, הוא בהחלט אחד מהם. אבל לא כמו במקרה הזה, יש קברים שבאמת היו כל כך הרבה יותר מרגשים מהמקור, עד כדי כך שאנשים פשוט לא יודעים מי ביצע אותם במקור. נכון. במקרה הזה כמובן, ליאונרד כהן, זה די ברור. אבל בוא נשמע איזה משהו שככה לא בטוח ידעתם. הפינה הבאה שלנו, הידעת? הידעת? השיר הרט ששוחרר בשנת 2002 על ידי ג'וני קאש הוא לא השיר המקורי. השיר הוקלט בשנת 1994 על ידי חברי להקת 9 Inch Nails. סולן הלהקה שגם כתב את השיר אמר וואו, דמעות זולגות, דממה, אור ברווז. וואו, אני מרגיש כאילו איבדתי את חברה שלי, כי השיר הזה כבר לא שלי יותר. הגרסה של ג'וני קאש הייתה מוצלחת במיוחד ומלווה אותנו עד היום. למעשה, היא לוהקה להיות שיר הנושא בסרט החדש לוגן, סרט המשך לוולברין, שעתיד לצאת בחודשים הקרובים. כבר איתנו על הקו יונתן קורפרק, שלום קורפרק. שלום בן. מה שלומך, יקירי? שלומי מצוין, מה שלומך? בסדר גמור, אז אנחנו כאן בתוכנית על קאברים, והפינה שלי זה קאברים שעברו את המקור. בוא נבהיר ככה, אתה כותב ומלחין את המוזיקה שלך לגמרי לבד, נכון? כן, אני סינגר סונגרייטר, מה שנקרא. מגניב, מגניב. כמה שירים כתובים ומולחנים כבר יש לך? לפחות 20 מוכנים לעבודה, אני מעריך. בימים אלו ממש אני עובד על אלבום בכורה שיהיו בו 10 שירים. מגניב. 10 שירים. אז יש לך כבר 2 מוכנים, אם אנחנו מחשבים את זה ככה. אם בשני יהיו 10, כן. וכשאתה עולה להופיע, אתה מבצע גם קאברים? כשאני עולה להופיע בהופעות שלי, עם הרכב שלי, אז זה בעיקר חומר מקורי, בגלל שכל המופע בנוי על מופע קונספט. אבל בבמות פתוחות אני אוהב להגיע לפעמים ולבצע קאברים. וואלה. אז בעצם יש לך מספיק שירים מקוריים כדי למלא הופעה שלמה, ובכל זאת אתה בוחר לבצע גם קאברים כשמגיעים לבמה פתוחה. למה זה? כן, לקאברים יש את הסוג של הקסם שלהם, הם פשוט שוברים מין תקרת זכוכית כזאת עם הקהל, זה כמו בית ראשון כזה, שאתה מספר דברים שחופפים עם הבן זוג שלך, או מסטייט אוף דייט. כן, אני מבין, זה באמת שובר. גם בתור רומן אני יכול להזדהות עם זה, שזה ככה יותר נוח לעלות עם משהו שהוא מוכר לקהל הרחב. כן. ואיזה קאבר אתה הכי אוהב לבצע בהופעות? לי יש שיר, מבחינתי הוא מאוד מיוחד, כי אבא שלי היה מנגן אותו על השפה בסלון, הוא היה מאלתר על זה בלוז, זה פנס הרחוב של תמוז. מגניב. פנס הרחוב. כן, כן, יש לו את השם לגמרי, אבל... כן. עשית לו משהו משלך? מה אתה אומר? עשית לו איזה עיבוד משלך? זה די אבא התחיל את העניין, ואתה יודע, שאבא מתחיל משהו, זה נתפס, במיוחד מגיל קטן. אז ממש המשכתי את זה לסגנון יותר בלוזי, פאנקי כזה. מגניב, אני מת לשמוע. בתור רומן יוצר, יצא לך אי פעם לשמוע מישהו מבצע קאבר שלך? וואו, יצא לי לדוגמה, במה פתוחה שאני מנגן בה. שפתאום התחילו לנגן שיר שלי עוד פתאום כאילו ואנשים אחרים ביצעו אותו, זה כבר כאילו מרגש. נכון שזה כאילו כל אחד לוקח שיר למקום שלו, זה היופי בעצם באומנות, שכל אחד לוקח את זה למקום שלו, אבל כשזה שלך זה כאילו מרגיש כאילו משחקים לך עם הילד בגן שעשועים. ככה זה מרגיש, זה מפריע באיזשהו מקום, זה מחמיא, אם היית צריך להחליט אם זה יותר מפריע או מחמיא. עוד לא הרסו לי שיר, אז אני חושב שזה בעיקר מחמיא. מגניב. אז אנחנו בגישה חיובית היום, ושאלה לסיום, מה הקאבר האהוב עליך, והאם לדעתך הוא עבר את המקור?
וואו, יש הרבה כאן, זה... אם זה כאן זה רוזס, נקים ונרנס דור שישמע אותה עכשיו. יש לנו גם את הללויה של ג'ף ברקלי ואיך שלא... גם אותו השמעתי, אגב. וואו, ללניה של די פרפל. אותו עוד לא יצא לי להשמיע, אבל... וסאמר טיים של ג'יימס ג'ופלין כמובן. מדהים. אני לגמרי מזדהה, אני חושב שיש לנו את אותו טעם מוזיקלי, אנחנו צריכים להיפגש לאיזה בירה בהזדמנות. מעולה, מעולה. אם אתה משלם, אני מגיע. תודה רבה לך, יונתן, והמון בהצלחה בהמשך. תודה לכם, תהנו. תודה רבה. מעניין מאוד הבחור, לא? לגמרי, לגמרי. הוא גם ממש קלע לטעם המוזיקלי שלך, שם טלב ג'ף בקלי, הוא דיבר על נקנן אבנס דור, כל הכבוד לו. כן, כן. האמת שנשמע בחור מעניין, אנחנו צריכים לתפוס הופעה שלו בהזדמנות. הופעה ובירה. כן. כן. עליי אבל. עליך? סגור, אני מוכנה. טוב, אז אנחנו יצאנו לבדוק האם אתם יודעים מי אחראי על אחד השירים המוכרים ביותר במוזיקה המערבית, שיר שכבר השמענו פה בתוכנית, Knocking on Heaven's Door. אנחנו השמענו את הקאבר של Guns N' Roses, בואו נראה האם ידעו שזה בכלל קאבר. בואו נשמע, חברים. Guns N' Roses. בוב דילן. נירוונה, לא? לא נירוונה. גנזס אנד רוזס? אריק קלפטון תכלס, אבל הוא של בוב דילן. גנזס אנד רוזס? המקור הוא של בוב דילן. אפילו בעברית של מאיר אריאל. בוב דילן. וואי, איזה התקלה. זה להגיד גנזס רוזס, אבל עכשיו אני מרגיש שזה לא נכון. רגע. נו, ברור שבוב דילן. כן, אז חלק ידעו, חלק לא ידעו. כן, היו שם גם תשובות מפתיעות כמו נירוונה וזה. כן, כמו שאת שומעת, זה שיר הסיום שלנו. נכון. היי ג'וד, זה קאבר של טום פיץ. תיאנו. אני הייתי בן גורן. מפיק השידור שלנו היא תמר נוימן. תודה לך, תמר אבלס. בשמחה. הכתבת הכי יפה ברדיו. תהיה, תמשיך. תמשיכו ליהנות, חברים, מיד אחרינו היא תמר נוימן. רדיו קול אחר.